הוא יהיה לך רנה. המדרש אומר, אמר יעקב, מה אני מוביל צברי מן בוראי? לית אנה מוביל צברי מן בוראי. חס ושלום. יעקב אמר, מה אני מאבד את הביטחון שלי? מה אנה מוביל צברי? צברי זה מלשון סברו על השם אלוהיו. כן. פה קנח סברי זה שלשועתך קיוויתי השם. אני, התקווה שלי זה הקדוש ברוך הוא. מה, אני מאבד את התקווה שלי? מה, אנה מוביל צברי מן בריא? מה, אני מאבד את התקווה? לית אנה מוביל צברי. אני לא מאבד את התקווה שלי. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מאין השם עושה שמיים וארץ. ככה אומר המדרש כשיעקב אבינו יצא מחרן. אומר רבי עם שם טוב, שכשרוצים, השמיים רוצים להעניש בן אדם, אז דבר ראשון, לוקחים ממנו את הביטחון בהשם. זה דבר ראשון. ברגע שאתה לוקח ממנו את הביטחון בהשם, אז הוא מוכן לפורענות, ואתה יכול לשחק איתו כמו מה שאתה רוצה תעשה. אבל כל זמן שיש לבן אדם ביטחון בהשם, אז הביטחון שיש לו, זה כעין... רוגן. אתה לא יכול לגוע בו, כי הוא בוטח. דוד המלך אמר, בך השם בטחתי, על ראש על העולם, אני בוטח בך, אני לא יכול לבייש את הפירמה, אני בוטח בך. אז אם אני בוטח בך, יגידו לי, תראה, על מי אתה ביטחת, על מי אתה בוטח, זה משעין את קני הרצות. בך השם בטחתי, על ראש, אז אנחנו אומרים, ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו. וזה יעקב אבינו כשהוא יצא, והוא יודע לפניו, לך תדע, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, חרנה בדרך רמז אומרים, איזה חרון מרומז לו. וכמו שיעקב אבינו בעצמו אמר בסוף הפרשה, זה לי 20 שנה בביתך, הייתי ביום אכלני חורב, וקרח בלילה, ותדד שנתי מעיניי, ותחלפת משכורתי עשרת מונים. כל כך הרבה יעקב, איש תם, יושב אוהלים, צריך להתמודד עם ניסיונות כאלו כמו של לבן השחור הזה. ויעקב אומר, עם כל החרון הזה, מה אני אעשה? איזה משהו שאני יכול להישען עליו. עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. תדע לך, תפוס את הביטחון, שאדם יבטח בהשם אלוהיו, וזה הדבר החזק ביותר שאדם יכול להישען עליו, עם מה שיעבור עליך. אם יש לך את זה, יש לך הכל. שלמה המלך אמר, חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגב. רש"י מפרש את זה בדרך אחרת. אבל גם המצודות וגם רבנו יונה אומר, חרדת אדם, החרדה שאדם חרד בבוא עליו מקרה רע, שבא לבן אדם איזה מקרה, איזה... בא בן אדם, מגיע לו איזה ניסיונות, מגיע אליו איסורים, החרדה שאדם חרד בבוא עליו מקרה רע, הוא יוסיף עליו עוד מוקש, על כי ליבו בא לעימו, קרוב הוא להיות נכשל בדבר קל. אבל הבוטח בהשם, ולא יחרד ביותר, הנה יתחזק אף מהמקרה אשר ידביקת הוא מאז. גם אם זה מקרה שבאמת ראוי לו ליפול בו, אבל הוא בוטח בהשם, הוא יתחזק. תדע לך, הוא יעבור את זה בסדר, הוא יעבור את זה טוב. ככה הביטחון בהשם. וזה אומרים, למינים ולמלשינים, אמרתי את זה פעם, למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. אחר כך אתה עושה להם כזה מי שברך, בלשון עדינה, תחלם, תשמידם, תמגר, כל המוסחאות, אבל כולם מחריטים אותם שמה בסוף. אבל לפני שמחריטים אותם, לפני שאתה אומר תחלם, תכניעם, תשמידם, לפני כן אתה אומר למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. ריבונו של עולם, קודם כל, תקצץ להם את התקווה. שהם לא ירימו עיניים ויגידו, ריבונו של עולם, שלא יהיה קווה אל השם. את הבחינה הזאת, שבן אדם מקווה אל השם, מרים את העיניים, שזה לא יהיה להם. אם את זה אין להם, אז אחר כך אתה יכול להחריט אותם, אתה יכול לקצץ אותם, לא יקרה להם, זה בקלות. העבודה כבר, יותר מחצי העבודה עשית. כשאין לבן אדם ביטחון, אז הוא גמור. כשיש לו ביטחון, יש לו הכל. בהתחלה, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. בהמשך כתוב, ויישא יעקב רגליו, וילך ארצה בן הקדם. אומר המשך חוכמה, בהתחלה, אז יעקב באמת חשב, וילך חרנה. לאיפה יש לי ללכת? אני איזה גר, דלפון. לא מכיר אף אחד. אז אני צריך ללכת לחרן, אני יודע מה, נמצא שם איזה מישהו מבני המשפחה שלי, נמצא את אח של אמא שלו, אבל אחר כך, וישא יעקב רגליו, אחרי שהוא קיבל את ההבטחה הזאת שהקדוש ברוך הוא אמר לו,
והנה אנוכי האמא, חושברתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך, קיבל איזה הבטחות, ריבונו של עולם, וישא יעקב רגליו, וילך, לאיפה? איפה שתרצה, ארצה בני קדם, לא אמר לחרן, ארצה בני קדם, אני הולך, אני בידיים שלך, ריבונו של העולם, לא מעניין אותי עכשיו לאיפה אני הולך. וזה אחרי שהוא קיבל את ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו. שפת אמת אומר, כתוב שיעקב אבינו הגיע שם לחרן, אז הוא אמר להם, ראה את הרועים שם, אז הוא אמר להם, ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. אז הבן ישחי אומר, זה בדרך אגב. הוא שואל אותם על יעקב, אחי, מאין אתם? אז מה הם אומרים לו? מחרן אנחנו. אלא מה חשבתי, מחרן הסבא שלכם? מחרן. אני שואל מאין אתם? שאלתי מאיפה סבא שלך או אבא שלך? שמאיפה אתה? אומר לי, מברכיה. אומר לי, מברכיה אני. מי מדבר ככה? אבל איך נראה בנתניה? אנחנו. הם לא שאלו אותך, הוא לא שאל אותך. אז אומר הבן ישחי, הם ראו שם את יעקב. יעקב הגיע בלבוש זר. אז אמרו בטח איזה תייר. הוא עכשיו אנחנו נתחיל להגיד לו, נענה לו. יש לו רשימה של שאלות. בין כמה המגדל הזה, מי בנה את הבית הזה, מי היה גר פה. עכשיו אנחנו לא נגמור עם השאלות שלו. וכנראה הם לא היו מחבבים תיירים. אז כשהוא בא ושאל אותם, תגידו לי, מאיפה אתם? רק אנחנו מחרן. אבא שלי מנתניה, אנחנו לא מפה. אל תשאל עוד שאלות מי בנה את זה ומי פה עשה את המגדל ועל שם מי קראו את הכיכר הזה. אני לא יודע כלום פה, אל תשאל הרבה שאלות. טוב, זה מחרן אנחנו. אומר להם, הידעתם את לבן בן החור? ואומרו, ידענו. אז בן ישחי אומר, לבן היה בן של מי? בטואל. שם בטואל. אז למה אומר, הידעתם את לבן בן החור? היה צריך להגיד, הידעתם את לבן בן בטואל. בני בנים הרי הם כבנים. פירוש אחד. אומר בן ישחי, המדרש אומר, מי שמזכיר שם צדיק, צריך לברך אותו. צריך לומר, זכר צדיק לברכה. מי שמזכיר שם רשע, צריך לקלל אותו. שם רשעים ירכב. יעקב הגיע לשם, הוא כבר ידע ברוח הקודש שלו, טוב מאוד מי זה מור חמיב. מי הולך להיות הלבן השחור הזה? כשהוא מזכיר את השם של לבן, צריך לקלל אותו. אבל איך תקלל אותו? אם תקלל אותו, יבואו יגידו ללבן, תראה, זה שהוא מחפש שידוך אצל הבית בבית שלך, הוא ישר, עוד לפני הצעות בכלל, ישר הוא מקלל אותך. הוא צריך למשהו, לעשות ככה ברמז. אז הוא אומר, הגמרא בפסחים אומרת, עם הארץ שרודף לעשות עבירה, אפילו ביום הכיפורים, מותר לך לנוחרו כדג, לנוחרו זה לקרוע אותו מגבו, ככה, תעשה לו קריעה בסכין. לאין דין ואין דיין. זה בלשון הגמרא, לנוחרו כדג, לקרוע אותו מגבו. אז אומר להם יעקב, הידעתם את לבן בן נחור, זה לבן צריך לנחור אותו, צריך לקרוע אותו מגבו, בגלל שהוא רשע. הם לא הבינו, הם חשבו שהוא מחיר, כמו שברוך אומר, בגלל הסבא שלו. אז אומרים, כן, ידענו, ידענו. אבל הוא באמת התכוון לקלל את לבן, שם רשעים ירכב. המדרש מביא כאן אבל דבר מעניין. ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו, אנחנו נוסעים, אנחנו בורחים מחרונו של עולם. אנחנו בורחים מהאחרון אף שיש בעולם. אמר להם יעקב, וידעתם את לבן בן נחור. אתם יודעים כמה אחרון אף הזה, אתם יודעים כמה איסורים, כמה צרות, כמה זה מלבין את העוונות של הבן אדם. הידעתם את לבן בן נחור? תכניסו את זה חזק טוב בעצמות, תכניסו את זה בדם שלכם. הידעתם את לבן? אתם אומרים, מחרן, אנחנו בורחים מהאחרון אף שיש בעולם. תדע לך שכל צער וכל צרה וכל איזו עוגמת נפש שיש לבן אדם, זה מוחק לך שם עוד סעיפים. אז זה עוגמת נפש, תגיד תודה שזה ולא בבריאות, זה ולא משהו גרוע יותר חלילה. הידעתם? ויאמרו ידענו, הכניס להם את זה שם חזק. אדם ידע. המדרש אומר, וישכב במקום ההוא, רבי יהודה ורבי נחמיה. אחד אומר, כאן שכב. אבל 14 שנה שהיה בבית שם ועבר לא שכב. ואחד אומר, כאן שכב. אבל 20 שנה שהיה בבית לבן לא שכב. טוב, 20 שנה בבית לבן, מה עשה שם בבית לבן? אומר המדרש, היה אומר שיר המעלות, לולא השם שהיה לנו יאמר נא ישראל, יעקב זה ישראל. ואתה קדוש ישם תהילות ישראל, היה אומר ספר תהילים. עכשיו תראו, ספר תהילים מלא מתחילתו ועד סופו, מלא וגדוש במסכת איסורים, במסכת צרות של דוד המלך.
בברכו מפני אבשלום בנו. הגמרא אומרת, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. מה זה תרבות רעה? אבשלום הבן שלו רודף אחריו להרוג אותו. בברכו מפני שאול במערה. בבוא הזיפים ואמרו לשאול, הלא דוד מסתתר עמנו. איזה פסוקים, דוד מתאר את הכל, הוא אומר שמה. אחרי שהוא סיים את הכל, איך אנחנו קוראים לספר הזה? היינו צריכים לקרוא לזה ספר, ספר תפילות לעת צרה. זה ההגדרה הכי קלאסית. איזה תפילות, איזה צרה שיש לך בעולם, כשאתה שוקע בספר תהילים, אתה מגלה כאילו הפסוקים האלה נכתבו בשבילך. ספר תפילות לעת צרה. ודוד המלך אמר, זה ספר תהילים, זה ספר שאני מהלל את הקדוש ברוך הוא. עם כל הצרות שיש לי, ועם כל, לא משנה מה שאני אעבור ומה שיהיה לי, גם כי אלך מגץ על מוות לא יירא רע, כי אתה עמדי. צרה ויגון אמצא בשם השם אקרא. מה שיהיה, חסד ומשפט אשירה. עם חסד אשירה, עם משפט אשירה. זה התהילים. יעקב אבינו לימד אותנו. יעקב יכל לשבת ולפעול, לפתוח שמה מפעל למלפפון חמוץ. אני, הבן היקיר, יושב ולומד, יושב תא, איש תא, יושב מעלים. אני צריך ללכת לזה מהרשע הזה, צריכים לברך אותו, אני צריך לקבל את הברכות כאלה ברמאות, אני צריך לשבת כמו איזה מסכן, 20 שנה בבית של לבן. יכול לשבת שם ולהתמרמר מכאן, ויש לו את כל הסיבות המוצדקות שיש. ויעקב יושב וצוחק על כולם ואומר, אדוני, מזה לא יהיה תורה. אם הוא היה יושב ומתבכיין, מזה לא היה לנו פרשת ויצא. פרשת ויצא יש כשהוא עמד בגבורה, עם הניסיונות, וידע לקחת את הכל ולהתרומם עם זה ולהלל את הקדוש ברוך הוא, עם איזה מצב שיש לו. זה הניסיון, זה יעקב, רגל רביעי, זה דמותו חקוקה, זה האבות הקדושים הנחילו לנו. לקחת את הביטחון, בך השם בטחתי על ראשה. איפה שתלך, יש מישהו עשה, עושה ויעשה, זה לא הוא ולא הוא, ואם לא היה הוא, אז מישהו אחר היה עושה לך את זה. וברוך השם, אז הוא, בסדר, זהו, לא יותר גרוע. אז אני כבר יודע מי הגולם שעומד מולי, לא משהו, לא איזה מחשפה לא תחיה, אני יודע מה. אדם שבאמת לוקח, וזה מה שיעקב אמר להם, אל תברחו מחרונו של עולם. תדעו לכם, הידעתם את לבן בן אחור, זה מלבין, כל צער. מה אומרת, בן אדם מכניס את היד לכיס, מוציא מטבע אחר במקום המטבע שהוא רצה להוציא, זה נקרא איסורים. איך ידע מייסורים? גם זה איסורים. כל צער, הכל מדוקדק, הכל בא במשפט. בן אדם שתופס את הבוטח, מה ששלמה המלך אמר, בוטח בהשם יסוגב. הביטחון מרומם את הבן אדם מכל מה שיש לו ומציל אותו. הרב מפונוביץ' היה רבה דערמה, בדברנה דעומתה. היה באמת אדם גדול, רבי יוסף שלמה כהנמן. הוא שהקים את ישיבת פונוביץ', הוא שהקים, נכון, הרחוב שם בכניסה לבני ברק זה רחוב הרב כהנמן. הוא הקים את ישיבת פונוביץ' עוד כשהיא הייתה בפונוביץ', בחוץ לארץ, עוד לפני מלחמת העולם השנייה. הוא היה שם בעיירה בפונוביץ', ועוד כשהוא היה ככה חתן צעיר, אז לפני השואה, הוא ניצל. הוא פתח שם תלמוד תורה, חיידר לילדים, פתח שם מוסד לבנות, פתח שם ישיבה. הוא דאג לבסס את הכל, רק מה? הכל היה בדירות סחורות. הוא החליט שקשה לו. זה היה הכל, דירות סחורות, אתה צריך ללכת ממקום למקום. הוא החליט, אני צריך לקנות איזה חלקה, איזה מגרש גדול, ועליו, בחוץ לארץ, בפונוביץ', כשהוא היה שם, בעיירה. אז זה עיירה פונוביץ'? אני צריך לבנות, לקנות איזה מגרש גדול, ועליו אני אבנה את כל המוסדות שלי. טוב. הוא מצא שיש איזה כומר שרוצה למכור חלקה גדולה ביער. כומר שהיה לו יער גדול. והיה לו שם בקרחת היער, היה לו חלקה שהוא מוכן למכור. החלקה הזאת היא שווה 100,000 רובל. 100,000 רובל. אבל הכומר רצה מזומן, אמר אני מוכן למכור את זה 25,000 רובל. אבל יש לי תנאי, תוך 3 חודשים אני צריך את הכסף. תוך 3 חודשים. הוא, רבי יוסף שלמה, הרב כהנמן, היה לו ביטחון גדול. הוא קיבל מחמיו וחמותו, כשהוא התחתן, קיבל 5,000 רובל. 5,000 רובל זה סכום שהוא היה יכול לחתן גם את הצאצאים שלו עם הכסף הזה. זה סכום עתק. דיבר עם הרבצין שלו, עם הרבנית, אמר לה, את מוכנה שאני אתן את הכסף הזה?
אנחנו נקנה. אמר, כן, אבל מאיפה? עוד 20 חסר. אל תדאגי, השם יעזור. אבל עכשיו, קודם כל, אם אנחנו לא נתפוס, הקומר הזה הוא משוגע. הוא לא הסכים למכור לי את זה אחר כך. עכשיו אנחנו קונים חלקה של 25,000 במקום 100,000. שווה. אמר לו, בסדר, תיקח. הסכימה, אתה צדקת. עכשיו, צריך ללכת ולגייס. והוא עשה הסכם עם הקומר. אם תוך 3 חודשים אני משלם לך את, את כל הסכום, את ה-20,000 הנותרים, מה טוב. אם תוך 3 חודשים אני לא משלם לך את הסכום, אז הכנס הזה, ה-5,000 הרובל האלה הולך כנס. לטובת הקומר. שילם לו את ה-5,000, והתחיל עכשיו לגייס. מסתובב אצל העשירים. אחד אומר לו, תבוא אליי עוד 30 שנה, אני אתן לך. עכשיו קצת המצב, אז הוא אומר לו, עוד 30 שנה, אני אפסיד גם את ה-5,000 שלי, הם שבעים עכשיו אצל הקומר, אני לא יכול. וכל אחד מהם זה מסבן אותו, ואומר, יום אחד, חמי וחמותו הגיעו אליו הבית. ונודע להם שהוא נתן את ה-5,000 רובל שלו, נתן. אתה משיגנה, מה עשית? איפה אתה תמצא עכשיו מישהו שייתן לך עוד 20,000 רובל? ובקיצור, לטאו מעיר. הוא אומר, הוא חזר בשעת לילה מאוחרת, והוא חשב שבטח כבר המחותנים הלכו, ואף אחד לא נמצא שם. הוא מגלה שנמצאים אצלו, יושבים אצלו 2 אנשים. הם אומרים לו, תשמע, אנחנו מחותנים. אנחנו, כל אחד מבטיח סכום של 10,000 רובל לצורך החתונה, כל צד נותן. עכשיו אנחנו מחפשים בן אדם צד ג' שאנחנו יכולים להשליש אצלו את הסכום. אתה בעינינו נחשב כאדם אמין. אנחנו רוצים להשליש אצלך את הסכום. אפשר? אמר להם, כן, יש לי תנאי. אני יכול להשתמש בסכום הזה לצורכי ציבור, ואחר כך כשתצטרכו את זה, יגיע הזמן של החתונה, אני אתן לכם. אמרו לו, בסדר, מסכימים. הוא קיבל 20,000 רובל, רץ לכומר, סידר לעצמו את המגרש, והכל בא על מקומו בשלום. אחרי 3 חודשים, באו אליו המחותנים האלו, אומרים לו, תשמע, השידוך התפוצץ, אנחנו צריכים את הכסף. טוב, בסדר. אבל אני הבטחתי, אז הוא הבטיח להם שהוא תוך 30 שנה יחזיר להם את הסכום. אמר להם, בסדר, השידוך התפוצץ, אבל לי יש עוד 3 חודשים להחזיר לכם. הוא אומר, אחרי 3 חודשים, אותם העשירים שבהתחלה אמרו לו, עוד 30 שנה ניתן לך, אז הם נתנו לו, הוא אומר, והכל הסתדר ככה, כמו כפתור והפרח, הכל בא למקומו בשלום. הוא אומר, אבל זה תראה שבן אדם בוטח. יש לבן אדם ביטחון, והוא לא מתבלבל כמו ככה. בן אדם בוטח בהשם, אז הנה, בוטח בהשם יסוגב. וישכב במקום ההוא, רק עוד משהו קטן, וישכב במקום ההוא. אז רש"י מביא, לקח מאבני המקום,